אז אנחנו בשמואל ב' בפרק 13, והיום נמשיך בסיפור הלא כל כך נעים של אמנון ותמר. בעצם זה הסוף עכשיו. בסדר? אז לא כל כך התעסקנו בפעם הקודמת עם דוד, אלא עם הילדים שלו, עם הנסיך אמנון והנסיכה תמר. ואתם בטח זוכרים את העלילה, את הסיפור. אמנון חשב שהוא מאוהב, אוקיי? באחותו. ולא היה מי שיסביר לו שיש הבדל בין אהבה לבין סתם משיכה פיזית, אוקיי? גם לא היה מי שיסביר לו את ההבדל בין מיניות חוקית, מותרת, נורמלית, לבין פנטזיות שיובילו לגילוי עריות. אבל גילוי עריות אינססט. אינססט, אוקיי? אבל היה מישהו שהסביר לו איך הוא יכול להשיג את מבוקשו. כזה היה לו יועץ, אוקיי? וזה היה בן דודו יונדב. הוא היה אחיין של דוד. אז בן אדם יועץ עם ראש פושע. ולפי עצת אותו בן דוד, אמנון שיחק אותה חולה. אתם זוכרים? שיחק אותה חולה. וטען שדוד בא לבקר אותו, הוא טען, יש לי אחות, ושמעתי שהתבשילים שלה זה משהו מן השמיים. זה יעזור לי להירפא, שהיא תבוא ותבשל לי. אז דוד אמר, וואו, אם זה כל מה שצריך, בשמחה, אני אשלח אותה, אוקיי? אז בפעם הקודמת תמר אכן הגיע לבשל, ועכשיו אמנון עובר מהפנטזיות לביצוע, פסוק 11, אוקיי? ותגש אליו לאכול, זאת אומרת, היא מגישה לו לאכול עם המגש, ותגש לו אליו לאכול, ויחזק בה, ויאמר לה, בואי שכבי עמי אחותי. עכשיו, הפנייה אחותי זה אמור כאילו להוסיף סוג של לגיטימיות למגע הפיזי שהוא כרגע יוזם. זה לא מקובל לתפוס, נכון? אז הוא אומר, אחותי, אבל כשאנחנו קוראים ויחזק בה, אנחנו כבר רואים בעצם את הצעד הראשון לקראת מה שעומד לקרות, אוקיי? לקראת האונס. פסוק 12, ותאמר לו, אל אחי, אל תענני, כי לא יעשה כן בישראל. אל תעשה את הנבלה הזאת. עכשיו, אם היא מתכוונת לאונס, אם היא מתכוונת לגילוי עריות, אנחנו אפילו לא יודעים. אבל שניהם אנחנו יודעים שלא יעשו בישראל, ושניהם אנחנו יודעים שהם נבלה. אוקיי? אז זה לא כל כך משנה למה היא מתכוונת. פסוק 13 א', ואני, היא מצביעה על עצמה, עם יד אחת, ואני, אנא הוליך את חרפתי. איפה אהבת אחיך? איפה אהבת האחים שלך, יא אמנון? מי כמוך יודע שאנחנו חיים בחברה שבה הנאנסת תמיד נחשבת לאשמה. עד היום יש חברות כאלה. שאם אישה אחרי אונס הולכת למשטרה, השוטרים אמרו לה, את אשמה. זה בגלל הבגד שלך. זה בגלל שלא הלכת עם איזה סמרטוט על את אשמה, אוקיי? עד היום זה קיים, אוקיי? ומסכנה, היא אומרת, החרפה הזאת תדבק בי כל החיים. אף גבר לא התחתן איתי, אוקיי? לא עזר. אמנון לא משחרר את אחיזתו. אז עוד ניסיון, פסוק 13 ב', ואתה, היא מצביעה עם יד אחד עכשיו עליו, ואתה תהיה כאחד הנבלים בישראל.
אדם שאונס את אחותו, מה יכול להיות שפל מזה? באמת. אתה אחי, אתה נסיך. האם חשבת מה אתה מפסיד? אתה הורס לך כרגע את כל החיים. לא עזר, לא עזר. אמנון ממשיך להחזיק בפרק כף ידה באחיזת ברזל. קל מאוד להיות גיבור גדול מול בחורה עדינה. ואז צץ לתמר עוד רעיון אחד אחרון שאולי יציל אותה. פסוק 13 ג' ועתה דבר נא אל המלך כי לא ימנעני ממך. אולי בשבילך בנו הבכור יורש העצר, אבינו המלך, יתעלה על תורת אלוהים ועל המוסכמות בכל חברה מתוקנת ויכשיר גילוי עריות במשפחתו. היא מן הסתם לא מאמינה בזה באמת, אבל שווה לנסות, נכון? שווה לנסות. רק שישחרר לרגע את היד שלה שהיא תוכל לרוץ לכיוון הדלת. זה כל מה שהיא רוצה. פסוק 14, אוקיי? ולא אבל לשמוע בקולה. ויחזק ממנה ויעניה וישכב אותה. עכשיו, הצירוף הזה, ויחזק ממנה, זה מעיד על התנגדות. הוא מוכיח כרגע שהוא יותר חזק ממנה. זאת אומרת, תמר היא גיבורה. היא לא מוותרת לו בקלות. אוקיי? אבל גם אין לה שירים של גבר. אוקיי? אז ויעניה. וכאן, אני מתפתה להעתיק כותרת שפעם השתמשנו כבר במקרה של דוד ובת שבע. שמה שמתי כותרת שמתאימה גם לפה. היא הולכת ככה. מה? זהו? זה הכל? מה? זהו? זה הכל? אה? לא. גם שמתי כותרת אצל דוד ובת שבע אחרי המקרה. מה? זהו? זה הכל? כן. אין פיתוי שמקיים את מה שהוא מבטיח. עיקרון חשוב מאוד. אין פיתוי שמקיים את מה שהוא מבטיח. אף פעם. לאמנון בינתיים רק נהרסו החלומות הכחולים. אוקיי? אז הוא עוד לא יודע שבעצם בשביל השטויות הזה הוא הרס לעצמו את כל החיים. בשביל דבר כזה הרסת לך את כל החיים. ברגע שאתה מקשים את הפנטזיות שלך, זה אף פעם, אף פעם לא מה שחשבת. אני יכול להגיד את זה מן הסתם גם בצורת נקבה. זה נכון לכל האנשים. כל הפנטזיות שיש לה, וואו, על בזבוזים ועל מלא דברים, אוקיי? על קניית מה שחלמת עליו, זה אף פעם לא מקשים את החלומות. אין דבר כזה, אוקיי? ובשביל זה הרסת לך, אמנון, את כל החיים. רק שאמנון כמובן עוד לא יודע שהוא הרס לעצמו את כל החיים. כרגע נהרסו לו רק החלומות. והוא לא מאלה שעכשיו חושב קדימה, מה יכול לקרות עכשיו? לא. הוא ראש פרימיטיבי, לא חושב למחר, רק לעכשיו. 15 א', וישנאיה אמנון שנאה גדולה מאוד. וישנאיה אמנון שנאה גדולה מאוד, כי גדולה השנאה אשר שנאיה מאהבה אשר אהבה. ברור. הרי תאווה זאת לא אהבה. תאווה זאת לא אהבה. אהבה לא הייתה כאן לאורך כל הסיפור, לאורך כל הדרך. ומעשה האונס
לא דמה בשום פרט לפנטזיות שקדמו. בשום פרט. לא במראות, לא בקולות, לא בריחות, לא במגע ובטח לא באווירה. בשום דבר זה לא הגשים את החלומות של הבן אדם. וזה בעצם, זה דוגמה יותר לבנים, אולי גם לבנות, אני לא יודע. זה קצת דומה לנסיך הסעודי בין ה-17-18 שמקבל ליום הולדת שלו את מכונית העל במיליון דולר שהוא תמיד חלם עליו. אוקיי? ואז מתברר שזה בכלל לא כיף לנהוג בדבר כזה, אלא אם כן אתה ממש יודע. אוקיי? כל אבן קטנה על הכביש נותנת לך מכה בעמוד השדרה. גם נורא צפוף בפנים. הראש כמעט נוגע בגג. ממש אין מקום לרגליים, וכבר 10 פעמים הוא לחץ על גז וברקס בזמן, באותו זמן. זה צפוף. ואם אני נוסע עם חלונות פתוחים כדי לשמוע את הצליל המגניב הזה שכל כך מרגש בהתחלה, אחרי 10 דקות יש לי כאב ראש. שדה הראייה מוסיף לתחושה הקלאוסטרופובית, כי במכוניות כאלה אתה רק יכול לראות קדימה, אתה לא רואה כלום מאחורה. זה מרגיש כזה שאתה נוהג בחצי שיטה עיוורת. לא נעים. אוקיי? יש מיליון מתגים וסוויצ'ים שאני לא יודע מה הם עושים, ואני פוחד לגעת בהם, אולי קורה משהו. אוקיי? כל הזמן צריך להחליף הילוכים, כי הדבר הזה הוא לא אוטומט. לצאת ממושב הנהג זה כמו לקום מהרצפה, ולפי הקשיחות של המושב זה רצפת בטון. ופעם אחת שנסיתי, אמרתי, אני פעם אחת נוהג בהילוך השלישי. יקרה מה שיקרה. ואז כמעט הרגתי את עצמי בסיבוב. אז איזה אכזבה זה מכונית העל הזה. אני שונא מכוניות העל. איזה אכזבה התמר הזאת. אני שונא אחיות שנראות יפות ומפתות מרחוק. אוקיי? אז זה היה הדוגמה. 15ב. ויאמר לה אמנון, קומי! לכי, קומי, לכי, מה עם קצת לקיחת אחריות, יא אמנון? קומי, לכי, פסוק 16 א', ותאמר לו, תמר, על אודות הרעה הגדולה הזאת מאחרת אשר עשית עמי, לשלחני. אמנם מיד מבינים מה היא אומרת פה, אבל המשפט הוא לא כמו שאנחנו מדברים היום. ממש מוזר, מסורבל. אז יש גרסה נורמלית בעולם התנך. יש גרסה נורמלית שאומרת ככה. אל אחי, כי גדולה הרעה הזאת לשלחני מהאחרת אשר עשית עמי. זה אפשר להבין. אוקיי? אז תמה מזכירה לאח הפושע את דין התורה עבור האנס. וזה כתוב בדברים 22, פסוק 29. ולא לאנס תהיה הנאנסת לאישה תחת אשר אינה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. זה דין התורה עבור אנס. זאת אומרת, לאורך כל ימיו, עליו למלא את חובותיו כבעל כלפיה כאשתו החוקית. לא יכול לגרש אותה. אוקיי? למען האמת, המקרה של תמר, במקרה שלה זה לא כל כך תופס, הדין הזה, כי הרי אמנון אשם לא רק באונס, אלא בגילוי עריות. זה משהו אחר. אולי היא הייתה צריכה להגיד לו, על מה שכרגע עשית, אמנון, התורה קובעת עונש מוות. אולי זה היה מזיז לו משהו, אני לא יודע. אוקיי? וזה כתוב בויקרא 20, פסוק 17.
ויקרא פרק 20 פסוק 17. אז 16 ב' ולא אבא לשמוע לה, לא רצה לשמוע לה, ברור שלא, ברור שלא. מה לאמנון ולתורת אלוהים? הוא נסיך, הוא מעל החוק. אוקיי? פסוק 17 עד 18 א', ויקרא את נערו משרתו ויומר, שילחו נא את זאת מעלי החוצה, ונעול את הדלת אחריה. ועליה כתונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבתולות מעילים. עכשיו, מדוע מוזכר הלבוש האופייני לנסיכות דווקא כאן? למה דווקא כאן יש מאמר מוזגר כזה, עצירה, ומדברים על הלבוש של הנסיכות? כנראה כדי להדגיש כי נערו משרתו, אותו משרת שהיה צריך להוציא אותה, הוא מיד זיהה אותה כבת המלך. כי רק הן, רק הבנות האלה, לבשו את הבגד המיוחד הזה. זאת אומרת, הוא, המשרת מיד ידע שזאת לא סתם איזושהי זאת שהיא נכנסה מהכביש וניסתה לפתות את אמנון. הוא ידע, זאת היא נסיכה. אבל זאת בדיוק התמונה שאמנון מנסה כרגע לצייר. שמישהי נכנסה מהכביש וניסתה לפתות אותו. הוא משחיר כרגע את שמה הטוב של תמר. פסוק 18 ב', ויוצא אותה משרתו החוץ ונעל את הדלת אחריה. עכשיו, אין עדים לאונס. אין עדים. גם אותו נערו משרתו ציית בפסוק 9 לפקודה, הוציאו כל איש מעליי. גם הוא וכל המשרתים והשומרים האחרים חיכו מחוץ לדלת. אוקיי? אז לא היה עד ראייה למה שקרה. אז, נכון. האם הבנתם את המסר שאנשי הצוות השירות בבית של אמנון כרגע מקבלים? הוא בעצם מרמז להם, ראיתם מה זה? ביקשתי מאחותי שתבשל לי, ומה אני מקבל ממנה? פיתוי לגילוי עריות. איזה גועל נפש. שילחו נא את זאת מעליי, ותיבדו לנעול את הדלת שלא תחזור. זה המסר. אז מסכנה לתמר נשאר רק לזעוק. אני לא אשמה, אני לא אשמה. וזה מה שהיא עושה בפסוק 19. ותיקח תמר אפר על ראשה, וכתונת הפסים אשר עליה קרעה, ותשם ידה על ראשה, ותלך הלוך וזעקה. או ותלך הלוך וזעקה. אוקיי? כל מי שפוגש אותה עכשיו בדרך לבית, מבין, לאחת מבנות המלך, יש לה את הבגד הנכון, לאחת מבנות המלך קרה אסון, וכנראה האסון קרה לה בבית שממנו כרגע יוצאת. איזה בית זה? הבית של יורש העצר אמנון. קרה לה שם אסון. מעבר לרמז הזה, אין לתמר עוד כלי להגנה על שמה הטוב. מסכנה. אז והמעט נחמה שהיא מקבלת בא מצד האח שאוהב אותה באמת. אוקיי? האח שאוהב אותה באמת. פסוק 20 א'. ויאמר אליה אף שלום אחיה, האמינון אחיך היה עמך, ועתה אחותי החרישי, אחיך הוא, אל תשיטי את ליבך לדבר הזה. קודם כל הוא אומר אמינון, לפי כסותו
הוא קורא לזה צורת הקטנה שמביעה בוז. היום היינו אומרים אמנוני, נכון? אמנוני זה שנשאר תמיד ילד קטן, לא משנה שהוא כבר בן 25, ילד קטן בראש, אמנוני. הוא אומר לה גם החרישי, אל תדברי על זה. למה? למה? האם אבשלום מודאג שמא רכילות על הסקנדל הזה תשחיר את שמו הטוב של אמנון? לא. אבשלום יוצר לעצמו תדמית של גורם מרגיע וממתן. אוקיי? הוא יוצר לעצמו כרגע תדמית של זה שרוצה להרגיע את העניינים. הוא אומר, אחיך הוא, בואי נשמור יחד על כבודו, תמר. אבשלום חייב כרגע לשכנע את הסובבים אותו, כי אין לו שום כוונה לנקמה. זה מה שהוא כרגע עושה. הוא רוצה שאף אחד לא יחשוב שהוא רוצה לנקום. רק ככה הוא יכול לקדם את התוכניות שכבר החליט עליהן. הוא כבר החליט, אוקיי? הוא החליט, אבל יש עדיין סיכוי שהחלטתו לא תצא לפועל. איזה סיכוי יש שהחלטת אבשלום לא תצא לפועל? מה אבשלום בליבו כבר החליט? לנקום, להרוג אותו, נכון? אז איזה סיכוי, מה הסיכוי היחיד שזה לא יצא לפועל? אם דוד עושה את העבודה שלו, אם דוד בתור שופט עליון מתערב עכשיו ועושה את העבודה שלו. נכון. פסוק 20 ב', אנחנו עוד נגיע לזה, פסוק 20 ב'. ותשב תמר ושוממה בית אבשלום אחיה. תמר שוממה. שמם הוא שורש נפוץ. שין ממם, אוקיי? שורש נפוץ, אבל רק לעתים רחוקות מאוד הוא משמש כדי לתאר בני אדם. בדרך כלל שומם זה מקום. זה מקום. בדרך כלל שומם זה מקום שפעם היה תוסס ומסגשג והומה אדם, ועכשיו הוא עזוב והרוס וחסר חיים וחסר תקווה. זה מצב של שומם, אוקיי? אז זה המצב של תמר, אוקיי? חסרת תקווה. אבשלום אחי דואג לתמר ומפרנס אותה, אבל הוא לא יכול לשנות את העובדה שאחותו שוממה. מה הוא יכול לעשות? עכשיו, בינתיים דוד המלך רותח, תראו אותו, דוד המלך רותח. פסוק 21, והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה ואיחר לו מאוד, רותח, איחר לו מאוד. נו, מה? מה אתה עושה? איחר לך מאוד, אז מה הלאה? מה אתה עושה עם בן בכור יורש עצר שאנס את אחותו? מה אתה עושה איתו? ומה אתה עושה כדי לשקם את ביתך תמר שיושבת שוממה ללא אשמה? מה אתה עושה? כמו שאת אמרת, שום דבר, שום דבר. עכשיו הפרשנים שוטלים במוח של דוד עכשיו כל מיני מחשבות שאנחנו לא יודעים אם הוא חשב אותם. הם אומרים שדוד חושב, איזה זכות יש לי לשפוט בן אנס אחרי שאני בעצמי פשעתי בבת שבע בבאוריה? יכול להיות, אבל אנחנו לא יודעים. אולי הם צודקים, או אולי פשוט מדובר באהבה מוטעת של אב. גם זה קרה בתנ"ך. איפה זה קרה? אהבה מוטעת של אב אצל אלי הכהן בשמואל א'.
אלי הכהן שוויתר לחופני ופנחס, לבניו הפושעים. אתם זוכרים את זה? גם שם היה אבא שאהב את הבנים שלך, שלא כל כך, שהוא לא חינך אותם. חופני ופנחס. אז דוד רותח ולא עושה כלום, ואף שלום גם הוא שותק. פסוק 22. ולא דיבר אף שלום עם אמנון מרע למרע עד טוב. לא דיבר אף שלום עם אמנון למרע עד טוב, כי שנא אף שלום את אמנון על דבר, על דבר אשר ענה את תמר אחותו. אוקיי, אז יש לנו את דוד שאיחר, שכעס, יש לנו את אבשלום ששונא, יש לנו את תמר ששוממה, רק עבור אמנון החיים ממשיכים כאילו שלא קרה כלום. מדהים, אבל רק, זה רק כרגע, אוקיי? עבור אמנון החיים ממשיכים כאילו לא קרה כלום, אבל זה רק לעת עתה, זה לא להרבה זמן. בואו נעצור, איפה אנחנו? כן, בואו נעצור להפקת לקחים. נקודה ראשונה, לא להיגרר אחרי פנטזיות. לא להיגרר אחרי פנטזיות. עכשיו, צצה לך מחשבה לא טהורה, לא אשמתך, אוקיי? קפצה לנו פרסומת מפתה, לא אשמתנו, ממש לא. התעורר בנו דחף לנקמה בעקבות פגיעה, את הנרמלנה, לא אשמתנו. אבל להיכנע לפיתוי ולפתח פנטזיות בזמן שאנחנו יודעים טוב מאוד שאלה רעות בעיני אלוהים, זה כן אשמתנו. זה כן אשמתנו, לשבת ולפנטז, זה כן אשמתנו. את זה כן אנחנו יכולים לעצור. הרי אלוהים נותן לנו את הזכות לזעוק אליו לעזרה במקרה כזה. ברגע שבאות המחשבות הללו, אנחנו צריכים להתפלל. ואלוהים אומר, אני נותן לכם את רוח הקודש, שיעזור. כל הפעמים שבהם אנחנו מחליטים, שהפיתוי הוא יותר נוצץ מהניקיון מחטא, זה רק מוכיח כמה השפעת החטא היא עדיין חזקה עלינו, אפילו כמאמינים, אפילו כנושאים. אז צריך לזעוק כל פעם, שאלוהים יעזור. נקודה שנייה, אהבה מוטעת. אהבה מוטעת. מי שאוהב את ילדיו עד כדי כך שהוא מונע מהם כל תיקון וכל עונש צודק, הוא לא באמת מוכיח אהבה. הרי המתירנות הזאת סוללת לילד דרך נוחה וחלקה לאן? לגיהנום. לא לחנך ולא לרסן, ולא לתקן, זה מחליק את הדרך או לגיהנום. אז לתקן את הילד זה ביטוי של אהבה.